גמר גביע המדינה, משחק ראשון, קריית שמונה מול מכבי תל אביב, שתי הקבוצות הטובות בישראל, נכון לימים אלו, הראשונה מול השנייה בטבלה, האלופה מול מחזיקת הגביע, אבל. כדור לא טוב, זה יכול להיות מסוכן, בדש לזהבי, בתוך הרחבה, ערן זהבי! 1-0, מכבי תל אביב, הנה הוא חזר! הנה ערן זהבי, שם להבקיע, ואין זה שער חשוב זה עבור מכבי תל אביב. וובה בראון, היא מסירת העומק, אבו חצרה, אבו חצרה, אבו חצרה! שוויון!